מיקי מאוס עזרנו לדוקטור דייזי לשלוף את הקוץ המדומה של פלוטו. ומרקק את הצעצוע. איזו חיה עזרה לנו להגיע לתפוחים הירוקים? הג'ירף עזר לנו. איזה כלי מיקי מאוס סיפק לנו מטבעות כדי שנוכל לקנות סוכריות קופצות לדונלד? כזה שערן. ובמה השתמשנו כדי להסתכל מקרוב על הנקודות שהיו על פית? בזכוכית המגדלת. איזה יום נפלא היה! נפלא, נפלא, איזה יום נפלא, זה יום חדש, בוא נצא לאור, נקפוץ לרקוד על הרצפה. נפלא, נפלא, איזה יום נפלא, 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 איזה יום נפלא, עוזבים עכשיו את המקום, להתראות ממיקי מאוס.